כן, אנחנו יודעים, כמו שהרב אומר, בעולת ראייה מדברי מקובלים גדולים, שהערת פורים גדולה עד מאוד, כמו שהמדרש אומר, שכל החגים עתידים להתבטל, חוץ מפורים, שיהיה קיים לעולם, שנאמר, מי הפורים לא יעברו מתוך היהודים, וזכרם לא יסור מזרם, והתמורה שם, המדרש, תודה, תודה, לא, בסדר, המדרש שם אומר שיש אומרים שאף יום כיפור לא עתיד לבטל, שנאמר והייתה זאת לכם לחוקת עולם, אבל רואים ש... כן, שיום כיפור זה נאמר בתור יש אומרים, באמת אומרים בפנימיות שבאמת לעתיד לבוא כל החגים בהתחלה התבטלו, חוץ מיום כיפור ופורים, שבעצם הכוונה שהתבטלו כל החגים, זה שכל החגים לא שימחקו מהמציאות, אלא יהפכו להיות חלק משגרת החיים של המציאות. שיש שבעה חגים הרי בשנה, שבעה ימים טובים, אז נגיד יום ראשון יהיה פסח, יום שני יהיה שביעי של פסח, יום שלישי וכל שבוע יהיה שבועות, יום רביעי יהיה ראש השנה, יום חמישי יהיה סוכות, שישי יהיה שמיני עצרת, ורק פעם בשבוע יהיה את יום כיפור, שבת שבתון, שזה יהיה יום שהוא קצת מיוחד ביחס לכל הימים, אבל אף על פי כן, זה כאילו פעם בשבוע יהיה יום כיפור שזה ככה משהו קצת מיוחד, אבל פורים, כמו שהשיר אומר, יש רק פעם אחת בשנה, זה גם לעתיד לבוא, גם אם יום כיפור, לכן זה נאמר בתור, יש אומרים שיום כיפור יהיה כאן עתיד לבוא כדי, יהיה בו איזו ייחודיות מיוחדת, אבל כמו ש... כן, האמירה שכולנו יודעים שיום כיפור כפורים, לקוח מתיקוני הזוהר, ששם הוא מנסח, שכמו שפשט הדברים, שמי נתלבא מי, קטן נתלבא גדול, אז שיום כיפור הוא רק כפורים, אז בהמשך של הניסוח שם של תיקוני זוהר, שיום כיפורים הוא כפורים, דבא עתידין להתענג ולשמוח כמו בפורים. אז כאילו ממש רואים שכן, הזוהר הקדוש ממש הבין שבאמת יש איזשהו הערה שיום כיפור הוא עוד עתיד להתעלות אל המדרגה של להאיר אור מיוחד של טהרה, אור מיוחד של כפרה, להאיר אותו מתוך החיים עצמם. והרב חלב כותב גם דברים דומים כתובים גם בתור האור של האדמו"ר הזקן, שיום כיפור עיצומו של יום מכפר, אבל ההלכה מכפר רק למי ששב את תשובה, מכפר לשבים ולא מכפר לשלם שבים, לא נפסקה הלכה כדעת רבי, אבל בפורים שמה נפסקה הלכה כרבי, שיום פורים מכפר גם למי שאינם שבים, ואפילו עוונות חמורים כמו חילול השם, שבסדרי כפרה יום כיפורים רק הוא שלב ראשון מכפרה, אבל אם יכופר לכם העוון הזה אתם מותון, אז פורים עצמו מכפר לגמרי, וגם ההבחלה, ובאמת ראיתי את זה בעצם ב... כן, הרבי מלובביץ' מביא את הדבר הזה, ושתיהם יכוונו לאותו דבר, כי הרי באותו דור נתחייבו שונאים כליה, ורק אלה שהיו סביבות אסתר הם אלה שעשו תשובה, כל השאר לא עשו תשובה, וזה היה אבון של חילול השם, כן, בין זה השתחוויה לצלם, בין זה שנהנו מסודות של אותו רשע, אז אבון של חילול השם, ואבון שלא עושים עליו תשובה, ואף על פי כן רואים שההערה המיוחדת שהתגלתה אז יש בה כדי לזכך ולכפר ולהאיר אור מיוחד, שזה כנראה קשור עם
כל יום כיפור הוא בעצם הערת הסגולה של עם ישראל, כן, שגנוזה בעיצומו של יום, שכולך יפה רטיב אמום אל באחיזה שמחפרת, אז פורים יש צד שהוא קשור לסגולת הסגולה. אבל אני רוצה באמת לבאר את הדברים מההתחלה, לנסות להבין מה בדיוק האור הגדול הזה, ממש נשתדל ככה לפי פשט האירוע של המגילה, לנסות להבין מה האירוע הגדול הזה לשמחה, מה זה עושה בכל הסיפור הזה של פורים. כי כשמתבוננים בצורה פשוטה בכל הסיפור הזה, נהיה סיפור ממש מוזר ופעילי, לא רק למה פורים מתקיים לעתיד לבוא, ואפילו פסח ושבועות וכל מיני חגים כל כך גדולים התבטלו ופורים יישאר, אלא במידה מסוימת לא מובן בכלל למה חוגגים את פורים כל שנה ושנה. מה שבחתך חכמים לא, כן, כתבה אסתר, חכמים כתבו לדורות, וחכמים באמת בהתחלה לא רצו לתת את פורים לדורות. יש בזה בקומת הפשט דבר באמת מאוד לא מובן, כי הרי כל הסיפור של פורים זה בעצם איזשהו הווה אמינא, כן, של אמן הרשע שרצה לגזור גזירת שמד על כל היהודים, להשמיד הורגת את כל היהודים. הרי זה הייתה הווה אמינא באמת מאוד נוראית, מאוד מפחידה, אבל בסוף התבטלה הגזירה הזאת, וכל הווה אמינא הזאת ברוך השם התבטאתה כלא היה. זה ש... מזכיר סיפור על לידבק אחד שראה חסידים נמצאים כל שבת, כמו שספרת הסיפור נכון, נמצאים ככה, מתכנסים מתחת איזושהי מרפסת מסוימת, ומראים שם ממש כמזיינס, וככה רוקדים ריקוד. הוא רואה זה שבת אחרי שבת, והוא לא מבין מה, כולם באים, מתאספים סביב אותה מרפסת, לא מבין מה העניין הדבר הזה. אז הוא שאל את אחד החסידים מה הסיפור, הוא אומר, לא, כאן היה כאן מופת גדול במרפסת הזאת. אז ככה, הוא מנסה ככה קצת לגרד, להבין מה הסיפור שהיה. הוא אומר, היה איזה מישהו מהאנה שהתפקר, זה היה בתקופת ההשכלה, והוא מתחת למרפסת הזאת היה, שכל החסידים עברו עם הרבי בשבת, הוא ישם, היה מתחת למרפסת וישן טבק בשבת. והרבי עבר לידו והקפיד עליו מאוד, אמר, שהמרפסת הזאת תיפול עליו עוד היום, כאילו, על הדבר הנורא שהוא ככה, שבשעת נפש הוא ככה מורד, כאילו. ואז המשיך הרבי ללכת, אז חסידים רצים, אומרים לו, כן, אותו מסכיל שמע את מה שהרבי אמר, וחיבה מיד את הסיגר, עשה תשובה. אז הרבי אמר, טוב, אז אני מתפלל, יהיה הצעות שהמרפסת הזאת תשאר במקומה. וראו, זה מופת כבר שנים שהמרפסת נשארת על מקומה, שנה אחרי שנה זה היה שמחה שחוגגים את הכל שבת, אבל זה מצחיק, אבל זה גם פורים, כי הייתה אבסיה, הייתה ואמינה, וברוך השם, חוזלשה ואמינה הזאתי, הכל בא על מקומו בשלום. אז מה אנחנו כל שנה ושנה שמחים על הוואמינה הזאתי? עכשיו בשלמה, גם בפסח, גם בחנוכה, גם שם היו איום, שבעזרת השם שבסוף השתחררנו ממנו, ואנחנו שמחים שם לא על זה שהקדוש ברוך הוא הפסיק לשבת אותנו ממצרים, אלא זה היה צירי לידה שמתוך זה יבלת גוי פעם אחת, בזכות זה זכינו ללידה של האומה הישראלית, וכמו שהרב אומר בחנוכה, זכינו שחזרה מלכות לישראל יותר מ-200 שנה, אז היה כאן, התקדרנו משהו, אבל בפורים, כמו שהגמרא אומרת, לא אומרים הלל בפורים, כי הקטה יבדי אחשוורוש ענן. המגילה מסיימת פרק י' בניגון מאוד מאוד קודר, שבישם מלך אחשוורוש מס על הארץ, וכל הגזירות המס של הכלים החד פעמיים וכל הדברים אחרים נשארו כמו שהיו לפני כן, והכל עדיין זה נשא בחוץ לארץ שלא הוביל אותנו, לא קידם אותנו לשלב חדש. אז הסרת איום, בסדר, אולי באותה שנה צריכים באמת לנשום לרווחה, אבל כל שנה ושנה זה כאילו בעצם אומר שהפשט של עם ישראל שהוא אמור למות בפוגרומים, וכל פעם שאנחנו, תודה השם שאני נושם, כאילו שזה שאנחנו מצליחים לשרוד, אז זה קצת
איזושהי השפלה כלפי עם ישראל, שזה החג שאנחנו צריכים לחגוג, תודה שאנחנו עדיין קיימים, אולי בכלל לא, לא, לא מתבוננים טוב בסיפור הזה, גם הרי כל ההצלה הגדולה שהייתה, זה לא שאחשוורוש ביטל את הגזרה, את גזרת המן, כמו שהכתב בטבעת המלך אין להשיב, אלא רק נתן ליהודים את הזכות להיכב ולעמוד על נפשם, כן, שכביכול אילולא גזרת המן, אז באמת אילולא, סליחה, ביטול גזרת המן, אילולא האגרות השלישיים שהיו בסיוון, אז הגזרה הייתה שהגויים הורגים את היהודים, והיהודים היה אסור להם אפילו להתנגד, היו צריכים כן, כצון לטבח יובל, לבוא אל מול הגויים, תמיד שלמדנו בשורה, למדתי בשבי חברון, וכל המיוחד צוחקים עלינו שאנחנו ממלכתים כאלה, לא יודעים להשיב מלחמה שער, אז היה איזה בדיחה עלינו שאיזה מחבל בא לבחור ישיבה משבי חברון, וככה, וכל הקולו צועק, אללה אכבר, עם בא עם סכין ככה לדקור אותו, ואז הבחור ישיבה עוצם את העיניים, אומר ברוך אתה השם, אלוקינו מלך עולם, שקידשנו צו ציוונו על קידוש השם. והמחבל פתאום רואה את הכוונות הגדולות שלו כל כך נבהל, אז הוא בורח. אז הבחור שאומר לו, אפסק, כן, כן. אז זה הייתה ואמינה כאילו לפני ביטול הגזירה, שהגויים יהרגו אותנו ואנחנו רק נעזור להם, ויש איזשהו היתר מיוחד שניתן בסיוון, ועל זה אנחנו גורגים כל שנה ושנה, שאם היהודי ייתן מרפק למלך שבא אליו, אז מותר לו גם להיכב ולעמוד על נפשיו. זה כזה חג עצוב, כזה חג של חוצה, אז כזה חג של חולי השם, שכמו שאמרתי, זה גם שבסוף, מהדבר המסיים הזה, גם לא כל כך התקדמנו, אני אולי אגיד יותר, לפחות, אמרנו, יש גם לפחות חג שהיה כאן איזשהו איום, ותחושת איום שהוסרה, אבל תחושת האיום, אנחנו יודעים, הייתה בדיוק 3 ימים, מיוד ג' בניסן עד תזיים, מניסן עד שנתלה המן, והמלבי בכלל אומר שאפילו ב3 ימים האלה, בכלל אף אחד לא ידע על האיום, כי זה נחתום ונחתום בטבעת המלך, שאת האגרות האלה חתמו, סגרו ואמרו, רק אמרו, יהיו נכונים ליום הזה, תתכוננו ל... יודגים בהדר שנה באה, רק אז יהיה מותר לפתוח את הדברים, אז אפילו, אני אומר, אמא, מה שמעתי שבפשט המגילה, 3 ימים היה את הגזרה, זה בעצם אומר ש, בוא נאמר, צדיקים שמציצים בעיתון משבע פעם בשבוע, בכלל לא ידעו שהייתה את הגזרה, כן? יכול להיות שהכותרות של שבוע שעבר היה בקטן לתרש, שנהרגו, הכותרות של השבוע הבא, היה ויעשה מלך השבוע שמס על הארץ, 3 ימים שראשון, שני, שלישי של אבמינה של גזרה שהתבטלה, אז מי שלא מעודכן לחדשות כל יום לא יודע עליה, וכמו שהמלבי אומר, ואפילו מי ששומע מבזק חדשות רק שומע שיש אגרות ואף אחד לא יודע מה המשמעות שלהם, המלבי אומר, אז למה כל מקום שכתב המלך מגיע, אבל גדול ליהודים, שק ואפר, הוצא לרבים, הוא אומר כי זה דרכם שיודעים שכל מי שיודעים שיש איזשהו גזרה, לא ברור מהי, אבל בסוף אנחנו נאכל אותם מזה, אז זה מה שגרם להם כל כך להתענח, אבל אני, גם אם לא נאמר כמו המלבים, באמת הפשט, זה אבא מינה של איזשהו 3 ימים של איזשהו אדם מטורף, שהתבטלה כלא היה, ועכשיו, במיוחד, אני אמרתי בסוף, הכל נשאר כמו שהיה, וזה לא הכל נשאר כמו שהיה. אסתר המלכה, וכאשר עבדתי, עבדתי, היא בשביל להציל את עם ישראל, הייתה צריכה לבוא מרצון ולאסר על מרדכי, ומאז היא הייתה שקועה בבית אחשוורוש, היא וזרה נמצאים בבית אחשוורוש, ובעצם יהודיה יקרה מאוד שעשתה את גודל הנס, הייתה צריכה להקריב ממש את נפשה, אולי כאשר עבדתי, עבדתי, מה שחזל אומרים, כשם שעבדתי מעולם הזה, כך יעבד מעולם הבא, אז ודאי לא דברים כפשוטם, אבל משהו מהאור שלה, בסופו של דבר, באמת, לכאורה נעבד מן המציאות, ובאמת הגמרא במסכת מגילה, רואים שמגילת אסתר, כן, חייב אדם לקרוא את המגילה בלילה, ולשלוטה ביום, שאמר, אלוקיי, יומה מקרא ולא תענה, לילה, ולא דומיה לי, אז רואים שמה זה קריאת המגילה? זה בכי.
אלוקי יומע מקרא ולא תענה, כאילו זה קריאת מגילה, זה קריאה כזאת שהיא נגובה בדמעות בבכי גדול. אז זה באמת להבין כאילו את כל האור הזה של המגילה, איך בכלל, כאילו זה, אני לא מבין איך זה חג לדורות, אבל שחזל אומרים שזה חג לעתיד לבוא, שכל החגים עתידים להיבטל חוץ מפורים, אז צריך להבין את איזה אירוע היה כאן שכל כך ראוי להיות לדורי דורות, שאפילו פסח וסוכות עתידים להיבטל והוא יהיה שייך לנצח נצחים. כנראה שהסוד של המגילה נמצא בכלל לא בפרקים שאנחנו קוראים במגילה, אלא האירוע האמיתי של מגילת אסתר נמצא בפרקים הראשונים. כמו שהגמרא במסכת מגילה מביא המחלוקת, ממתי קוראים את המגילה, מפרק ו', אז זה תוקפו של נס, או מפרק ג', תוקפו של אמן, או מפרק ב', תוקפו של מרדכי, ולהלכה פוסלת הגמרא שמה, שבפרק א', קוראים את המגילה, כי עיקר, ותכתוב אסתר לקיים את כל תוקף, כל עניין של המגילה זה פרק א', תוקפו של אחשוורוש. ורואים במגילה, במסכת מגילה שלא הכוונה מפרק א', אלא רק פרק א', כי הגמרא שם אחר כך מביאה עוד מקור אחר שכל המקרא אחד דרשו כל השיטות האלה, שמה זה מקרא מגילה, כמו שאסתר אומרת, לכתוב, לא זוכר את השנה של הפסוק, מה ראו על ככה ומה הגיע אליהם. כן, וטוב בסדר את כל תוקף, מישהו כאן שורק את המגילה בעל פה כזה. אתה רוצה להסתר את כל תוקף, הגיע את הפורים הזאת, אולי משהו כזה, מה ראו על ככה, הוא מגיע אליהם, אני לא זוכר בדיוק את המילים, אבל על מילים, מה ראו על ככה, הוא מגיע אליכם, יש בדבר הזה, כמו שהגמרא אומרת, את כל השיטות של התנאים, שיש כאלה שאומרים, מה ראו על ככה, מה ראה אחשוורוש שנדדה שנתו, שזה מפרק ו', שהוא אמר שלא עשיתי טובה למרדכי, הוא מגיע אליהם, שלכן מרדכי רחב על הסוס. ויש כאלה מסבירים מה הוא על ככה, מה ראה מרדכי שנתקדה באמן וכו' וכו'. אבל להלכה נפסק כמו השיטה, שמה זה מגילת אסתר, מה ראו על ככה, מה ראה אחשוורוש שהזמין את ושתי לסעודה, הוא מגיע אליהם שבסוף נראה, מה ראה אחשוורוש שהוציא את כלי המקדש בסעודה, הוא מגיע אליהם שנהרגה ושתי. אז רואים שכל הסיפור של המגילה, באופן עקרוני זה פרק א', אלא שאנחנו התחלנו וקצת יצאנו דפים הלאה, ראינו שיש קצת טקסט, אנחנו כבר קוראים את כל המגילה עד הסוף, אבל בעצם הסיפור האמיתי של המגילה נמצא בכלל בפרק א', אולי נאמר פרק א' ב', כמו שגם הגמרא אומרת, שכל היסוד של המגילה זה הקדמת רפואה למכה, כן, שאצל עם ישראל, הקדוש ברוך הוא קודם כל מרפא אותנו, ורק אחר כך מתחיל את המכה. אז בעצם פרק ג' זה כבר אחרי שיש כבר את הרפואה, שבעצם כבר כל הסוד הגדול של המגילה וכל האור הגדול של המגילה נמצא כבר בשתי הפרקים הראשונים. אולי, אני חושב אולי זה פשט, פשט מה שכן כולנו מכירים את המדרש המפורסם על איילת השחר, כך היא גאולתן של ישראל קימה קימה, שלומדים את זה ממגילת אסתר, שהגאולה, כמו שגאולת אסתר הייתה קימה קימה, ככה גם גאולתן של ישראל קימה קימה. ואם המדרש, ורואים גם סוגים מדרש כמו שאני אומר, כי אם המדרש מדבר על הסיפור עצמו של פורים, שמבחינתנו מתחיל בפרק ג', אז גאולת קימה קימה היא שלושה ימים, אז מי שמצטט היום שצריך סבלנות בגאולה, אז צריך להגיד לו שלושה ימים, צריך, יש לנו סבלנות, מי' ג' בניסן, את הזין, תעשה כמה שאתה עושה קימה קימה שמה, אבל תדחוס את כל הדברים האלה. אבל מדרש שם רואים שהקימה קימה זה הכוונה, ה-180 יום של הסעודה שהוא עשה, ובשנת שלוש למולכו, ובכלל כל השבונו של הקש של ה-70 שנה, שנדחו פעם אחרי פעם אחרי פעם, אז בעצם יוצא שאיפה הגאולה של ישראל נמצאת, האירוע הגדול נמצא בשתי הפרקים הראשונים. אז אנחנו צריכים להבין מה הסיפור הגדול שקורה בשתי הפרקים הראשונים של המגילה, ואולי דרך זה נבין גם את האור המיוחד של פורים. שבעצם מה שאני אומר עכשיו זה כאילו שתי התפיסות של פורים, שיש כאלה שחושבים שהסיפור של המגילה מתחיל מפרק ג' מגזירת המן, והסיום הטוב, שכמו שמעתי לא כל כך מובן, איזה סיום טוב, שרק התבטלה הגזירה,
זה לעומת מה שאנחנו מנסים אולי להבין, שהסיפור האמיתי של מגילת אסתר זה בכלל פרק א' ב', זה האירוע העמוק שנעשה שם, זה בעצם אולי הבירור שהיה בין רבי שמעון בן יוחאי לבין התלמידים שם, כן? ששאלו תלמידיו את רבי שמעון בן יוחאי מפני מה נתחייבו שונאים של ישראל כליה באותו דור, והם כאילו מתחילים את המגילה מפרק ג', כן? למה נתחייבו שונאים של ישראל כליה באותו דור? אמר להם, אמרו אתם, אמרו לו, מפני שנהנו מסעודתו של אותו רשע. אמר להם, אם כן, שבשושן יהרגו, אבל כל 126 מדינות, למה גם הם צריכים להיענש? אמרו לו, לא זוכר את הלשון שגמה שמה, אלא מפני מה? אמר להם, מפני שהשתחוו לצלם, כן, בתקופת נבוכדנצר, בקעת דורה, שהשתחוו לצלם שהיה בתקופת נבוכדנצר. לכאורה, התשובה שהם נתנו היא תשובה הרבה יותר הגיונית מהתשובה שרבי שמעון בן יוחאי נותן. הם באמת, יש אולי קושייה מה הם 26 מדינות אחרים, אבל לפחות שושן, הם נתנו הסבר טוב למה הם היו צריכים לקבל את העונש הגדול הזה. אבל רבי שמעון בן יוחאי, הוא בכלל אומר שהחטא לא היה בדור הזה. היה 70 שנה לפני כן שנשתחוו לצלם של נבוכדנצר. וזה בכלל המובן, לא רק למה בגלל שושן כל השאר עם ישראל יענש, אלא כאן לא מובן בכלל, אבות אכלו בוסר ושני בנים תיכנה, לא ימתו אבות הלבנים, מהי דעה ואהבה, מה אתה מביא לנו איזה שוכח שהיה לפני 70 שנה, בגלל זה אתה אומר, היה את כל הגזירה הזאת עכשיו להשמיד לרוג ולבית כל היהודים, אבל רבי שמעון בן יוחאי, שהוא המבט הפנימי, שהוא תורת הסוד, בא בעצם להסביר להם איך קוראו את המגילה. כאילו התלמידים באו, אולי כבר בשאלה שלהם, כן, הוא זיהה, וזה לכן אמר להם, אמרו אתם, כי הוא זיהה שהם קוראים את המגילה ממקום של הנהגת המשפט, שמה, מפני מה נתחייבו שונאים של ישראל כליה, שכביכול יש כאן איזו עבירה שצריך לחפש אותה, שבגלל הבא העונש של המן, ואחרי שעם ישראל עושה תשובה, אז עכשיו נושאים מתוך הדבר הזה, וכל הסיפור של פורים, זה בעצם איזשהו סיפור של חטא, עונש וסדרי תשובה. ואז זה אומר להם רבי שמעון בן יוחאי, אם כל האור של פורים הוא קשור לסוגיות של שכר ועונש, אז באמת יש כאן לקטה מידת הדין, כי מפני מה, כן, אותם אלה שבשושן, מפני מה הם ינשו. ובעצם רבי שמעון בן יוחאי בא ואומר להם, הסיפור של פורים הוא סיפור שמתחיל הרבה הרבה לפני כן. הוא מתחיל 70 שנה לפני כן. וההשתחוות לפסל שכן בבקעת דורה, כמו שטוסט אומר, שזה בכלל לא היה באמת חטא, כי זה לא היה פסל של עבודה זרה, כן, שם טוסט שם מביא כמה הוכחות שם שהפסל הזה לא היה פסל של עבודה זרה, זה רק אנדרטי של מלכים שהיה צריך ככה להראות נאמנות לשלטון הבבלי, אז להראות נאמנות של שלטון הבבלי, אם גוזרים על עם ישראל שתראו נאמנות של אזרחות, אז מבחינת ההלכה אין על דין של יהרג ואל יעבור. כן, אם גוזרים על יהודים שכל בוקר נשיר את ההמנון האמריקאי לפני כן, הלימודים, או שעוברים בבריטניה ליד ארמון המלוכה, אז לא יודע, לעמוד דום על סוד דברים כאלה, זה חלק מכל גזרת הגלות, שבגללה עם ישראל צריך לקבל את עול הגויים עליו, שלא ימרדו בגויים. זה בעצם איזשהו אולי גזרה אלוקית שנדחה עלינו, וכאב גדול ואולי עצבות גדולה שעם ישראל נמצא בבצער, אבל אי אפשר לומר שהדבר הזה הוא חטא. אז בימי הלכות לכן רבי שמעון בן יוחאי אומר, שאין כאן חטא בכלל, ואולי אפילו מה שנהנו מסעודתו של אותו רשע, כמו שהרב צדוק מזכיר על זה את הגמרא, שישראל בחוץ לארץ עובדי עבודה זרה בטהריים, אלא שמנהג אבותיהם בידיהם. זאת אומרת, זה כבר תהליך מחויב, כאילו בעצם רשב"י בא ללמד זכות. אתם אומרים שנהנו מסעודתו של רשע זה עוון? מה אתם רוצים? הקדוש ברוך הוא כבר 70 שנה לפני כן הכריח אותם, יצר להם כל מיני גזרות כאלה שהשכיחו מאיתנו,
הרדימו בנו כל איזשהו צד לאומי שקם בנו, ואנחנו נמצאים במצב כזה של תרדמת נוראית כבר 70 שנה. אבל בעצם רשב"י בדבר הזה בא לומר שיש כאן איזשהו מכוון אלוקי, ולא רק כמו שבבבלי כתוב, ישנו עם אחד, ישנו מן המצוות, שזה כביכול איזשהו ביקורת על עם ישראל, אלא כמו שכתוב מדרש רבה, שאלוקם שלנו ישן, שהקדוש ברוך הוא נמצא כביכול, וכל ההנהגה האלוקית נמצאת באיזשהו הנהגה של תרדמה, ויש כאן איזשהו תרדמה אלוקית מכוונת, שהקדוש ברוך הוא מחולל כבר 70 שנה לפני כן, ומכניס את כל המציאות כולה למציאות גדולה של תרדמת גדולה. של התרדמת הזאת רשב"י בעצם רוצה לרמוז שיש כאן איזשהו עצת השם גדולה, שמנסה מתוך התרדמת הזאת לעורר סדרי חיים חדשים. אולי כדי להבין מה הסוד הזה של התרדמת הזאת, ומה העניין שלה, אז צריכים לחזור לפורים הראשון הראשון שחגגו בתחילת ההיסטוריה, כן, עוד הרבה לפני מרדכי ואסתר. אז היה כמה פורים, כן, הברית מילה של משה רבנו הייתה בפורים, ועוד אירועים נוספים היו, אבל כמו שבמדרש רבה כתוב, והיה כאשר שש עלבותיכם להיטיב, כן, הסוס אליכם להיטיב עמכם. אז המדרש אומר, כאשר שש בימי אברהם, כן יסיס בימי מרדכי ואסתר. והמדרש ממשיך ואומר, מה שש בימי אברהם, שכתוב, ויעש אברהם משתה גדול ביום יגמל בנו, ונאמר אצל מרדכי ואסתר, ויעש אחשוורוש משתה גדול. אז רואים שכן, בעל המדרש מחבר את המשתה גדול שהיה בתקופת אברהם אבינו, ביום יגמל את יצחק, מחבר אותו למשתה הגדול שהיה כן, בימי אחשוורוש. ושחושבים טוב, המשתה הגדול שהיה ביום יגמל את יצחק, זה היה בדיוק בפורים, כן, נכון? כי יצחק נולד בפסח, כן, כעת חיה, ולשרה בן, המלאכים באו בפסח, ואמרו ששנה אחר כך בפסח יבלד יצחק, אז יצחק נולד בפסח, ורש"י אומר, ביום יגמל את יצחק, אחר 24 חודש. והרי השנה שהייתה מי שבאו מלאכים, הייתה שנה פשוטה, אז אחד משתי השנים הבאות צריכה להיות שנה מעוברת, אז 24 חודש לשנה, כן, משנה מעוברת, זה אומר שבתדוו באדר היה את היום השמחה הזאת של יום יגמל את יצחק. וכמו שחזל אומרים, זה היה מסיבת פורים לכל דבר, היה שם משקה, היה משתה גדול. כל שמה יצחק. כל שמה יצחק, בדיוק. וליצני הדור היו אותה, זה לקחת את השנה. והיה שם גם היגמל, שזה אותיות מגילה, אז אפילו מגילה קצת שקרה למפריע יצא, גם היא הייתה בתוך המגילה הזאת. אז היה שם, בעצם זה היה הפורים הראשון, אולי על פי הפורים הראשון, וכמו שהעמידו שומר, כאשר שש עלבותיכם, כן אסיס עליכם, הוא אומר שיש איזשהו משהו מהאור הזה של הפורים הראשון, שאפשר להבין בכלל מה הסיפור האמיתי של פורים, כן. חדל עושים את זה על מילת יצחק? על? על יום יגמל, יום גימל ו... זה לא שזה בכלל יום המילה של יצחק. אז אולי מחלוקת מפרשים, אבל רש"י שם אומר ביום יגמל יצחק, רש"י שם אומר על התורה, אחר 24 חודש. מה זה? הוא נולד בפסח, והברית שלו הייתה רק בפורים, שנה אחרי זה קצת... לא, הוא אומר שלא, הוא מקשה, הוא בא להקשות כאילו, כן. כן, כן, בסדר, אבל בכל אופן אין לנו אלה פשטי המקרות שגמילה מחלה ואחרי 24 חודש כאילו. אז... היום השמחה המיוחדת שביום יגמל את יצחק בפשט, כאילו מה זה, אם זה לא כמו שאתה אומר ברית מילה, אלא זה יום הגמילה של מחלב, אז באמת אירוע מוזר כזה שילד אחרי 24 חודש הוא נגמל כגמול עלי אמו, נגמל משדי אמו, אז עושים איזושהי מסיבה גדולה ומזמינים את כל העולם אל המסיבה הגדולה הזאת. אבל יש משהו בגמילה שזה מה שהרב קצת בעולת ראייה רומז, שפורים זה לא רק מגליה אלא גם גמליה, כן, שיר על השם כגמל עליי. יש משהו בגמילה שהוא בעצם מבטא את
יכולת של יצחק אבינו לעמוד בכוח עצמו. כל עוד תינוק יונק משדי אמו כגמול אלי אמו, יש כאן הרבה התקשרות, הרבה יניקה והרבה חסדים גדולים שיצחק מקבל מאברהם ושרה, בעצם מקבל מכל פני השכינה שנותנים לו הרבה עוז גדול, נותנים לו הרבה כוחות חיים גדולים מאוד. אבל כל תכלית של ההורים זה שילד לא לנצח יהיה תלוי בהם, במקום אני צריך לנוק מהם, אלא אדם צריך לעמוד אחר כך בכוחות עצמו, כן, ואין דברי תורה מתקיימים, אלא מיץ חלב יוציא חמה, רק מי שמקיא חלב שינק משדי אמו, רק הוא זוכה להוציא את חמתה של תורה. עכשיו זה לא חלילה נטישה של כל היניקה וכל מה שהוא קיבל מההורים, אלא אדרבה, השמחה של ההורים שאומרים שהשפענו כל כך הרבה טוב, כל כך הרבה ברכה לילד, הנה עכשיו הילד בזכותנו יכול לעמוד בכוח עצמו, ובעצם הכוח של ההורים עכשיו גנוז ונמצא בתוך הילד עצמו. אז שיצחק נגמל, זה בעצם אומר, ונגמל זה גם לישון, כן, זה מה שאני רוצה למזכיר, שהלכה גם מלא אותיות גמל, שזה בעצם לישון גמול, כן, כי גמול ידע וישיב לו, שזה בא לא בצורה של נעמה דקיסופה, לא בצורה של מתנת חינם, בצורה כזאת שזה זר לנו, אלא בצורה כזאת שזה, שכל האור הגדול הזה שאברהם נותן ליצחק, הוא עכשיו חי מתוך יצחק עצמו, ובעצם זה ממש זה הדמויות דווקא של אברהם ויצחק, כי אברהם הוא מידת החסד, ויצחק הוא מידת הדין, וזה כל הסוד של מידת הדין, של אמת מידת יצמח, שאנחנו נהיה זכאים את כל השפע הזה לקבל, לא רק בתור חסדים, שהם בצורה של דבר יש עדיין פער בין האור לבין הכלי, אלא בצורה של דין, בצורה כזאת היא שיש אור שגלוז בכלי עצמו ומתפתח מתוך המציאות עצמה. לכן יש כאן איזשהו אירוע היסטורי כזה שביום יגמל את יצחק, שבעצם הרי איך יש כאן עכשיו תנועה חדשה של, שבאה דרך הגבורה של יצחק, דרך ההתגברות של המציאות עצמה, שמראה איך האור אלוקי הוא גנוז ושרוי בתוך המציאות עצמה. ובעצם החגיגה הגדולה הזאת היא ש... כן, של אברהם הוליד יצחק, הזכרתי את הליסני הדור שראו אותו סעודה, ששם ראו שזיו קלסתר פניו של יצחק הוא כמו זיו פניו של אברהם, ואז התברר שזה לא משהו שונה, אלא שבעצם כל מה שיצחק מיילד בכוח עצמו זה שיקוף מדויק של כל מה שהיה לפני כן. בעצם עכשיו אני חוזר מהשמחה הגדולה של אברהם ויצחק, כן יסוס, כן יסיס השם לכם, להיטיב עמכם, שזה בעצם כל האור של פורים, שכל האור של פורים הוא אחרי היסטוריה שלמה של יותר מ-1200 שנה, של אור שכינה שבא מלמעלה למטה, שבסיום נמצא בבחינה של כפה למעל כגיגית, שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה בתור איזה משהו מוכרח, בתור משהו אלוקי, בתור משהו גדול של נבואה והשראת שכינה וניסים ושפע גדול שקשור לכל התקופה של האור של כבדל וספרים שהיו עד פורים, ואסתר ממש נמצאת בסופם, בסוף כל הניסים. אז האור הגדול הזה היה בו משהו מאוד מאוד מרומם, מאוד מאוד מגדיל, אבל בעצם לא היה כאן את הבחינה של השמני את קולך, את הבחינה שמגלה איך ישראל מכוח עצמם קשורים לאור אלוקי, כן, כפיית הר כגיגית, זה ודאי לא כפייה חיצונית, אבל כמו שאר רצה לומר, שזה בעצם, יש אמת כזאת גדולה שאנחנו קשורים אליה, שבעל כוחנו אנחנו מסולברים ממנה, מהאור הגדול, זה תמיד אהוב בעיניי להזכיר את הפירוש ששמעתי מהרב ארנון ברדך, על כפה כגיגית, שרשי שם אומר, כגיגית של שחר, כן, רשי היה יינן, אז אולי זה שם הוביל את הדוגמה הזאת, אבל זה בעצם אומר שיש איזשהו, גיגית זה כמו איזשהו סיר של נרוס תענקי, שהקדוש הוא שם על עם ישראל, שבלשון אחר אפשר לומר זה מראה פנורמית ענקית כזאת, שהקדוש הוא שם עלינו בהר סיני, כי כל אחד בהר סיני יכול להיות שבצפיפות שמה, אז מי שמוכב הסתיר אותו, אז היה צריך ככה להסביר לעם ישראל מה קורה כאן. ובעצם עם ישראל ראה את האור הגדול, ראה איזה אור גדול יש בו, ראה מה זה 60 ריבו ברוך החם הרזים, ראה את האור הגדול הזה. מי שאור כזאת אמת גדולה יכול אחר כך לחתור, יכול אחר כך לא לרצות לקבל את התורה, אבל זה בא ממקום מאור גדול שבא מלמעלה למטה.
וכל מה ש... נאמר ככה, כל התכלית שכל ההטבה הגדולה הזאת היא מכוונת בשביל שלעתיד לבוא אמת באמת תצמח. בתכלית של כל היסטוריה כולה, כל החסדים שהקדוש ברוך הוא נתן לנו זה בשביל, כי הקדוש ברוך הוא היווה לאשרות של נטוב התחתונים. הקדוש ברוך הוא היווה שיהיה להביא את הטילה מקרוצי חומר, שיהיה תהליכים כאלה שבאים מלמטה למעלה, שהם אלה שמשבחים ומגדלים את האור של הקדוש ברוך הוא בעולם. כי אם כל מטרת הבריאה הייתה רק לניסים הנפלאות האלה, זה היה הקדוש ברוך הוא היה לו כבר לפני כן עם כל המלאכי השרת. אז יש לצד מסוים שכל ההיסטוריה כולה מכוונת, וכל השפע הגדול שהקדוש ברוך הוא השפיע עלינו זה מכוון בשביל התנועה הזאת שתבוא עכשיו בעקבות האור הגדול של כל התקופה של בית ראשון, לעורר עכשיו תנועה חדשה שבאה מלמטה למעלה. וזה בעצם כל סוד הנסירה, כמו שהרב יצחק מסביר, שגם בגאולה האחרונה זה ככה, שיש כמו שאברהם, כמו שאדם הראשון היה בהתחלה אדם ושרה, אדם וחווה, היו בבחינה של אחור באחור, שזה קשר עוצמתי מאוד, גדול מאוד, שלא ניתן לפירוד, אבל הוא קשר הכרחי, והיה צריך בכוונה להרדים את אדם הראשון, כדי לנסור ממנו את חווה, ולגלות עכשיו אור של קשר בחירי, ולא קשר הכרחי, אבל אולי נדעת יותר, התכלית של הנסירה שהייתה שהאדם ראשון נותקה ממנו חווה, זה לא רק כדי שעכשיו הם יכירו בקשר הזה, אלא כמו שהפסוק אומר, זו הפעם עצם מעצמי ובשר מבשרי, לזו יקרא אישה כי איש לא ככה זו. שהרב נתן מזכיר את הפסוק הזה, אבל מי אומר זאת הפעם עצם מעצמי? לא הנקבה, אלא הזכר. זאת אומרת, התכלית של הנסירה היא לא כדי שכנסת ישראל תדע ותוקיר ובמודעות שלה תבין עד כמה היא קשורה לקדוש ברוך הוא, שזה באמת אולי פשט יותר פשוט בנסירה, שבעצם באה על ידי הצרות שלנו לעורר בנו את הקשר, כן, כמו שהמדרש המפורסם על ויבוא עמלק, למשל לילד שרוכב על אביו, הוא כל כך כבר התמזג עם אבא שלו, זה כבר שכח שהוא רוכב על אבא שלו, חשב שאבא שלו זה כבר הרגליים שלו, אז אבא שלו בכוונה זורק אותו כדי שיזכור את אבא שלו, לכן ויבוא עמלק, יש כאן את הסרת הטבעת הזאת שבאה לעורר בנו, להזכיר לנו מי אנחנו באמת, אבל זה יותר כאילו בעצם איזושהי נסירה כזאת שתכניתה בסוף להזכיר לנו מה אנחנו, זה רק להציב את זה במודעות. אבל בפסוקים לא כתוב ותומר זה הפעם עצם מעצם עצם בשרי, אלא שהאדם אמר על חווה, ובעצם תכלית הנסירה היא שהאדם הראשון, בעצם נגיד ככה בנמשל, זה בעצם זה התורה בישראל, שבהתחלה ישראל היו דבוקים בתורה, ועכשיו התורה אומרת על עם ישראל זאת הפעם עצם מעצמה ומעצם בשרי, בתוך ישראל עצמו שרוי תורה, שאדם הראשון אמר על חווה, בעצמה יש את מה שיש בי, שבעצם זה, היא לא תפלה עליי, אלא כל מה שקיים בי, בצורה אמיתית קיים בה. ובעצם כל הסוד של, שהקדוש ברוך הוא תכנן את הכל, בתרדמת הזאת שהוא עשה, זה בכוונה ליצור מצב של אלוקים שלנו ישן, ליצור מצב כזה שבו כל האורות של הנבואה, וכל האורות של אור הקודש, וכל האורות הגדולים של בית ראשון, נרדמים. אבל התכלית של ההירדמות הזאת, זה בדיוק כמו אבא שבכוונה, לרגע עוזב את הילד, כי הוא רוצה שהילד ילך בכוחות עצמו, אז בהתחלה יש גם, זה לא נעים, הילד אולי בהתחלה נופל, אבל הקדוש ברוך הוא בכוונה, נכון שאסתר המלכה זועקת, קיילי קיילי למה עזבתני, והיא מרגישה עזובה לגמרי, וכמו שהבני שכר אומר, ממיני מיכאל ושמאלי גבריאל, שעד אז, רגע, לא, רגע, אומר, רגע, לא, מביאים את דרש של מיכאל וישראל, רגע. לא, זה כאילו משהו שמי שליוו אותה עד לבית החשבון שהיה מיכאל, ככה זכור לי, מיכאל וישראל, ואז אלי אלי למה עזבתני, זה שעזבו שתי אלי מיכאל ואלי מישראל, זה הפך להיות מח ורש,
כן, שנעשה בהסתה ממח המקרה, נעשה מחברה, שפתאום כל האורות הגבוהים נעלמו, ואנחנו עכשיו עבודים, עומדים בכוח עצמנו, אבל בצורה עמוקה פנימית מתוך הדבר הזה, זה מה שמעורר עכשיו איזשהו גילוי אלוקי חדש, גילוי אלוקי שדווקא בא מתוך המקום הזה של ההסתרה, דווקא מתוך זה עכשיו פתאום יש איזשהו התעוררות חיים חדשה שבאה בעם ישראל. כי בעצם, אם נאמר ככה, פרק א' של המגילה זה השלב הראשון של הנסיעה, זה השלב של התרדמה, של ההרדמה של הכל. כי בשביל לגלות את המדרגה של כנסת ישראל, לגלות את המדרגה של הנוקבה, צריכים בהתחלה להרדים את הבעל, כן? להרדים את האדם הראשון, שהוא לא יהיה בעירנות שלו, בעצם כל הכוח שלו עכשיו מועתק ממנו ונמסר עכשיו אל הנקבה. זה חלק מהסוד הזה של ישראל, כי עכשיו צריכים לחולל דמות חדשה כזאת שבעצם היא חדשה ישנה, כי בעצם כל כנסת ישראל לא תמיד גם כלום, כל מה שיש לה זה מהקדוש ברוך הוא, אבל זה משהו כזה שהשם מתגלה בצורה שבאה מלמטה למעלה. השלב הראשון זה פרק א' של המגילה, שזה מרדימים את כל המציאות כולה ונהנים מסעודתו של אותו רשע. אבל דווקא הדבר הזה הוא מה שמעורר בפרק ב' של מגילה, ככה מערד ואלי אומר, שכל פרק ב' של מגילה זה בעצם בצורה פשוט. זה פעם ראשונה שעם ישראל נעזב לנפשו? כן. מתחילת ההיסטוריה? כן, פעם ראשונה, כי תמיד היה ניסים, תמיד היה נגע זה, זה היה משמע תשמעו. גם שעם ישראל נענש, זה עצמו זה אדרבה, זה גילוי ערכי גדול מאוד, שעם ישראל עוד בחוש, שברגע שהוא עושה עבירות, ישר באים אליו אנשים. המבנה, כל מבנה התנ"ך היה מבנה כזה שכל הזמן הקדוש הוא נוכח שם. זה פעם ראשונה ששמו של הקדוש ברוך הוא לא מופיע במגילה, ויש כאן הסתרת פנים של הקדוש ברוך הוא. זה בעצם אירוע מכונן שבא עכשיו בצורה, זה מה שרשב"י מסביר להם, יש כאן תוכנית אלוקית מכוונת שבא עכשיו לבנות אמת מארץ יצמח. והשלב הראשוני של הדבר הזה זה קודם כל אלוקם של אלו ישן, להרדים את הדוחרה, להרדים את האור אלוקי שבא מלמעלה למטה, שזה בעצם כל פרק א' של המגילה, שהוא בעצם יוצר מצב, שהוא אולי התוצר של כל ה-70 שנה האלה, שאנחנו מגיעים ממש לשפע למדרגה, אבל הרי זה פלא, בפרק ב' פתאום רואים, בדרך מיקרה לגמרי, בלי שהקדוש ברוך הוא נמצא כאן בצורה נוכחת בתמונה, שפתאום צומחים כוחות חדשים בעם ישראל, פתאום אסתר בדרך לא דרך, מגיעה והופכת להיות בבית אחשוורוש, ומגיעה לעמדה של מלוכה, ופתאום מרדכי יושב בשער המלך, ובסיטואציות כל כך מוזרות, אז שומע את הסוד של בגתן לתרש, וכבר המלך פתאום הופך להיות לו חב כל מיני דברים מסוימים. הדבר הזה הוא בעצם ביטוי, אבל לא אפשר אפילו להגיד שדווקא שעם ישראל נמצא במקום שהוא נראה כל כך שוכח מהקדוש ברוך הוא, אבל אסתר ירקוקת הייתה, ירקוקת זה סימן של מוות, כן? אבל אף על פי כן חוץ לחסד נשוך על פניה, ותהיה אסתר מוצאת חן בעיני כל רב, ומערד ואלי מסביר את כל פרק ב' שכל הקישוטים של אסתר וכל זה, זה מראה איך יש כוחות חיים בעם ישראל שצומחים מכוח עצמם. אם נעתיק את זה למה שהרב הצהר אומר, שהיה לקראת הגאולה האחרונה גם היה תרדמת של כל תקופת ההשכלה, אבל יש משהו כזה פלא, שאומרות שיש כאן התרחקות של מקרה בשם השם, אבל יש משהו עמוק עמוק בגן היהודי שפורט, זה פתאום מצליח לעשות כל מיני מהפכות בעולם, לפעמים מהפכות יותר מסובכות, לפעמים מהפכות יותר קשרות, ופתאום יש איזה מישהו רחוק מתורה ומצוות שפתאום מתגעגע לארץ ישראל ומשנה את כל הדברים האלה, כי יש משהו שמבטא את הניצנים הראשונים של אמת מארץ יצמח, שמשהו עמוק פנימי שצומח בתוכנו. בעצם כל הסוד של מגילת אסתר זה להראות איך בתוך כל תעתועי ההיסטוריה הלכאור הקרירים האלה ששם שלא נמצא שם בסתר המדרגה, הקדוש הוא מצית משם, מופיע שם, כן, יש את הגרא בתחילת המגילה, על כשבת המלך אחשוורוש על כיסא מלכותו, אני מקווה שאני אומר את הגרא בצורה מדויקת, אז הגרא שם אומר, שמביא את מה שכתוב בתרגום השני למגילת אסתר, שאחשוורוש רצה את הכיסא של שלמה המלך, כן, שהיה כיסא מלוכה גדול מאוד, ורק האומנים שידעו לעשות את הכיסא של שלמה המלך, בכלל אחשוורוש באותו בירת פרס הייתה בכלל בעילה, לא בכלל בשושן, כן? אלא שהאומנים שידעו לעשות את העבודות עצם המפותרות האלה, גרו באיזשהו כפר נידח,
כמו חווארטה כזה, משהו כזה, נידה כזה שמה, יודעים לעשות, זה, כן, יש את שער שושן בית המקדש, שמשם עשו את, ה, כן, את, את האתרות האלה מעץ, כאילו הם ידעו לעשות דבר הזה, אמרו לו, אין אומנים באילם, יש רק בשושן. אז הוא הזמין אותם אליו, אמרו לו, יש להם את כל המכשור שלהם שנמצא שם, הם לא יכולים להביא את זה לאילם. אז אמרו אותו, תבנו את הכיסא הזה בשושן. ואז הם בנו שנים על גבי שנים את הכיסא הזה בצורה מודרת מאוד, שגמרו לבנות אותו פתאום תקלה. נזכרו שכמו שאפשר להביא את כלי העבודה לשושן, ככה גם אפשר להביא את הכיסא לשושן, לאילם. אז זה היה מבוכה דיפלומטית גדולה מאוד, ואז היה פתאום רעיון שבמקום שהכיסא מוחמד יבוא אל הר יבוא מוחמד או הפוך, קיצור, שאחשוורוש יעתיק את כל הממלכה שלו מאילם אל הכיסא, ואז בנו, סביב הכיסא הזה בנו את אולם המלוכה ואת ארמון המלוכה ואת כל משרדי הממשלה לאט לאט יעבירו שם, ובנו אוטוסטרדות שלמות ומערכות כבישים שונים כדי להפוך את הדבר הזה. והגר"א אומר, והכל הייתה עצת השם, כי במקרה בשושן, בכפר הנידח הזה, איש יהודי היה בשושן, היה שם איזה יהודי, והקדוש ברוך הוא סובב דרך כל מסריקי הכיסאות, והפוליטיקאים שמחפשים רק את הכיסא שלהם, דרך זה הקדוש ברוך הוא סובב, שבסוף יהיה ישועה לישראל, שזה בעצם האור המיוחד שמראה איך האור שעם ישראל, שמנו קראת בשמך, אז משהו כזה, תשתול את ישראל, תזרוק אותו, כלי, כלי, למה, עזבתני, כמו שאסתר חק אומרת. לא, אבל מה עצמי בכל הדבר הזה, אם הקדוש ברוך הוא מסובב את זה? לא, אני תיארתי את זה בצורה דתית, הקדוש ברוך הוא מסובב את זה. לא, כאילו, הקדוש ברוך הוא שתל בנו כוחות חיים כאלה. לא, אני, איך? אבל באמת כל התרחישים של המגילה, הקדוש ברוך הוא מסובב. ברור, כן, אבל הקדוש ברוך הוא מסובב אותם, הכוונה, כמו שהאבא נוטע בילד כוחות חיים גדולים, אז עכשיו כל מה שיש בילד זה מאבא. אבל בתי אסתר נוצאת חן בעיני כל רואיה, זה לא נס, זה כי יש משהו גדול שקם בנו, שאיפה שלא תשתול אותנו תמיד, בסוף כל האיורים ילכו סביב הדבר הזה, כי ישמנו קראת בשמך, כי יש אור אלוקי שנטוע בנו, ועכשיו הדבר הזה הולך לצומח מתוכנו, הולך לצומח במקחים שלנו, אז ברור שהאור שבנו זה אור אלוקי, אבל זה אור אלוקי שמושש עכשיו בתוך המציאות, וצומח דרך כל התהליכים של המציאות, זה בעצם האור הגדול הזה, שבעצם קורה כאן במגילה, שבעצם אפשר אולי לומר בצורה קיצונית, שפרק ג' זה רק תגובה כמעט מוכחת לדבר הזה. מה יעשה האמן ולא יחטא? שהוא רואה פתאום את היהודנים האלה מצליחים להגיע לכל עמדות השליטה, ובמיוחד כמו שאנחנו יודעים שמרדכי לא, כן, כמו ש... אני לא זוכר מי אומר את הדבר הזה, שחלק מגזרת החשבורה שהייתה, שכל ילדי המשל ושאר המלך קוראים שתחבים לאמן, ומרדכי לא יחבר שתחבים, זה היה חלק מגזרת המלך, שהוא ידע שיש איזה יהודי שעושה בלגנים, אז הוא בכוונה החריג אותו מהגזרות האלה כדי להכיל את ההתנגדות, כדי שלא יהיה פרוביקציות, זה אומר, מרדכי, אתה פטור מהדבר הזה. אבל מרדכי בכוונה היה עובר מול אמן כדי להציץ את הדברים האלה, אני רק מסביר את הדבר הזה, שבעצם כל הפרק ג' זה תגובה כמעט מוכחת לפרק ב', אם יש אור של ישראל, שבעצם כנערת מרדכי, היא פתאום עכשיו בוקעת בתוך האור הגדול הזה, שכמו שמעתי יש תרדמת, בתוך התרדמת יש נסירה, נסירה זה כוונה, בונים את כנסת ישראל, ופתאום בכנסת ישראל יש איזה משהו פילי כזה, אור של מרדכי, שבוקע בצורה כל כך גדולה, אז ככה, כן, הרב יהודה באורות בעולת ראייה מזכיר דברים של אריזל, שהאור המיוחד הזה, זה מה שגרם לאמן להתקנק, הוא אמר, וואו, יש כאן איזה משהו מיוחד, אז בעצם כל הפרקים הבאים הם בעצם פועל יוצא של, של האירוע העמוק הזה, שהוא נבנה, כמו שאמרנו, פרק א' ב' קימה קימה, אז עכשיו צריכים רק איזשהו מטומטם כדי שינסה להתאמת עם עם ישראל בתוך שלושה ימים, פתאום יתברר עד כמה הצעתו נופלת, עד כמה אין לו אף צד של מעמד. ואני אוהב... למה הם לה... התחייבו כליה? איך, איך? לא, למה הם התחייבו לא, כליה זה, לתהליך הזה? זה בעצם כמו שאומר, התלמידים שאלו שאלה לא נכונה. זה יש חוסר תקשורת במשום החיים. לא, במשום החיים סתם, הוא פשט. הם שואלים שאלה, מה אתה שואל אותם בשאלות? הם שואלים אותך שאלה. מה אתה מצפה בכלל שענו לך תשובה אם הם שואלים אותך שאלה? אלא בעצם רבי שלום לכם מסביר להם, אתם לא, כל השאלה שלכם היא לא נכונה. אתם חושבים ששונאים של ישראל אותו כליה? זה מנהג אותם בידיהם, הם לא אשמים. זה 70 שנה לפני כן, הקדוש ברוך הוא כבר הרדים את כל המערכת.
אז בעצם אומר, תפסיקו לראות את המגילה בסיפור של שכר ועונש. שכר ועונש, אתם לא תצאו מזה. תבינו שיש כאן תהליך אלוקי מתוכנן, שהקדוש ברוך בכוונה הרדים את המציאות כדי לעורר את השמנת קולך, לעורר את כל התהליך הזה מלמטה למעלה, והוא זה שמנע את הדברים. אפשר, אני תמיד נזהר מלומר את זה, אבל אני אוהב לומר את זה, שכל מגילת אסתר זה משחק שחמט, נכון? שח זה משחק פרסי כזה, כאילו שבא מהרמון המלכה הפרסי, ויש מי שיודע לשחק טוב בשחמט, אז הוא כבר בצד הרביעי שהוא עושה, הוא כבר מתפקע מצחוק, הוא כבר יודע שעוד 23 צעדים, כאילו אחרי הצעד שלי הוא חייב לעשות ככה ואני רוצה לעשות ככה זה, הוא כבר רואה את 23 צעדים קדימה ויודע איפה העסק נגמר. בעצם בפרק ב' כנסת ישראל החליטה בצורה מאוד עמומית לוותר כביכול על המלכה ובעצם לבלבל את האויב, אבל תוך כדי הדברים האלה בסוף מהדבר הזה צמחה הישועה הגדולה, שהישועה הזאת היא לא רק ישועה זמנית. אם כל הסיפור הייתה איום ועושה לנו, כמו שאמרנו קודם, זה מוזר מאוד, אבל אם הסיפור הגדול הוא שיש כאן עכשיו אור אלוקי שהאמת באמת תצמח, אז עכשיו מאוד מבינים למה כל החגים עתידים להיבטל. כי כל החגים הם בדיוק האור שהקדוש ברוך הוא נותן מלמעלה, זה בעצם כל תקופת ההנקה שהקדוש ברוך הוא מאיר עלינו הרבה הרבה אור גדול, אבל כל הדברים האלה נועדו בשביל העתיד לבוא, ובוודאי שבית שני הוא רק תחילת התהליך, בית שלישי שהוא יהיה בו את כל האורות שהיה בבית ראשון, את כל האורות הגדולים, אבל יבוא בצורה כזאת של אמת באמת תצמח, אז מה, לא יאמר השם חי השם ושאלה את ישראל לבית מצרים, כי כל עת מצרים, כל גדולת החיפזון הייתה רק איזשהו הצגת תכלית שההורים מציגים לילד מה הוא צריך להיות, כדי שבסופו של דבר כל הדברים האלה יצמחו מתוך המציאות עצמה. לתכלית הזאת היא כל המציאות מובלת, זה מה שהקדוש ברוך הוא רצה בעולמו, שיגרה הדבר הזה. אז כל החגים לעתיד לבוא, הם כבר התבטלו, הם היו רק איזשהו הכנה לקראת, אבל מה שאושרש כבר בפורים, בעצם פורים זה נקודת השינוי של ההיסטוריה, שמעכשיו כל התהליכים הולכים וצומחים מלמטה למעלה. נכון שבפורים נמצא עכשיו בתחתית המטה, אבל כמו שבבורס אומרים שהכי משתלם להשקיע, שהמניה נמצאת הכי למטה, אז זה המקום שממנה רק יכולה לעלות, זה האור המיוחד של פורים, שעד התחילה ההתעוררות הזאת של הגמילה, כן, של ביום יגמל את יצחק, המקום הזה של האמת מיד תצמח. אז כל מה שלעתיד לבוא יהיה, זה בעצם זה ההמשך של ההערה המיוחדת של פורים, שהיא בעצם מעוררת את כל האור הגדול הזה. עכשיו להגיע לאותו מעמד, כאילו לאותו אור גדול שהאדם סימן מכוחנו? הרבה הרבה יותר אפילו, כן. ורבי ניסה יותר משל רבנו. דווקא בגוון, מבחינת שמקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים אינם עומדים, שזה יתר, ביתר סגי, כאילו כל האור של כפיית ארכי גיית הייתה הערה גדולה מאוד, שהיא באה אבל בסופו של דבר לעורר אורו של משיח ולעורר איזשהו משהו שיש בו את כל האורות שהיו אז ועוד ביתר סט, יתר עוז, כן, ש... טוב, בסדר.